בואו נסתכל לדוגמה על תרגיל 26 בעמוד 37, a בשלישית פחות 6ab בריבוע ועוד 9ab בשלישית. דבר ראשון שאנחנו יכולים להבחין בו זה שאפשר להוציא את ab כגורם משותף מחוץ לסוגריים, הוא מופיע בכל אחד ואחד מהביטויים הללו. אם נוציא את ab מחוץ לסוגריים, נקבל בפנים בתוך הסוגריים את a בריבוע, זה מה שנותר לנו מהאיבר הראשון, מינוס 6ab ועוד 9b בריבוע. כעת השאלה מה אנחנו עושים עם הביטוי שנותר לנו כאן בתוך הסוגריים. אפשר לראות שזה מתאים לנו בדיוק לביטוי של a מינוס b בריבוע. זאת אומרת, יש לנו כאן את ab שנשאר מחוץ לסוגריים, ובתוך הסוגריים יש לנו כאן a מינוס 3b, כל זה בריבוע. אם נפתח את הסוגריים הפנימיים הללו, אנחנו נקבל בדיוק a בריבוע מינוס 2 כפול a כפול 3 כפול b, שזה 6ab, ועוד 9b בריבוע. עד כאן. נתבונן בתרגיל 28 בעמוד 37. יש לנו כאן רב איבר שנראה בצורה הבאה: 25x בריבוע פחות 20txy ועוד 4t בריבוע y בריבוע. נתעלם רק לרגע אחד מהמקדמים, זאת אומרת מ-25, מ-20 ומ-4. ומה אנחנו רואים? באיבר הראשון יש לנו את x בריבוע. האיבר האחרון יש בו את t בריבוע y בריבוע, שני הביטויים האלה הם בחזקת 2, והאיבר האמצעי הוא מכפלה של כל הביטויים הללו, זאת אומרת זה מכפלה של t, x ו-y. כל הביטויים x, y ו-t מופיעים באיבר המרכזי. זאת אומרת, זה כבר נותן לנו איזשהו רמז שכנראה אפשר כאן לעשות פירוק לטרינום. נבדוק כרגע לגבי הטרינום עצמו. אני רוצה למצוא שני מספרים שמכפלתם תהיה שווה בואו נעשה את זה רגע פה בצד, שהמכפלה שלהם תהיה שווה ל-25 כפול 4. זאת אומרת, שני מספרים שהמכפלה שלהם תהיה שווה ל-100, ואותם מספרים הסכום שלהם ייתן לנו מינוס 20. קל לראות ששני המספרים הללו יכולים להיות מינוס 10 ומינוס 10, נכון? משום שאם אנחנו ניקח את מינוס 10 ונכפול אותו, יש לנו ככה, מינוס 10 כפול מינוס 10 נותן לנו 100, ומינוס 10 ועוד מינוס 10 נותן לנו 20. זאת אומרת, אנחנו יכולים כרגע לפרק את הביטוי הזה למינוס, את הביטוי המרכזי, למינוס 10x, או נרשום את זה לפי הסדר שלנו יפה ומסודר, מינוס 10txy, מינוס 10txy, ומכאן להמשיך הלאה ולפרק את זה לפי טרינום ארוך בהצלחה.